יכול להשתמש בכפיות שלכם? ודאי. כן, אבל הן לא כל כך נקיות. בגלל זה אני תמיד נוהג להסתובב עם כפיות, עליי יש לי איזה כפית אחת בכיס, נראה לי. דקה, יש לי גם עוד איזה כמה כפיות. אני פשוט נוהג להסתובב עם, עם כפיות בכיס. תראו שמדובר בכפיות שהן, שהן אמיתיות. אין כאן שום טריק וכזה. בואו נבחר שתי כפיות. בסדר? מקובל עליכם? כן. כן. טוב, ג'ני, את יכולה לשים את הכפיות. ג'ני, תושיטי יד אחת קדימה. כן, יוסף, תושיטי יד אחת קדימה. אוקיי? אני רוצה שתעקבו אחריי. בסדר? אני אקח את הכפית. נחבר את שתי הכפיות ככה ביחד. אוקיי? ג'ני, אני מניח את היד שלי כאן. יוסף, שים את היד עליי. אחלה. עד כאן הכל בסדר? כן? טוב. הרגשתם את זה? אני לא. שום דבר? שום דבר. יוסף, תזיז את היד שלך. ג'ני, תקחי את היד שלך מלמטה. אני רוצה שתראו שקרה כאן... וואו. משהו כזה. אתה יודע עכשיו מה זה אומר, שיש לכם עכשיו, אתם יכולים להרבב גם את הקפה שלך וגם את הקפה שלך, יהיה לכם כפית, קחו, תשמרו את זה מזכרת. גדול, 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 גדול. וואו. היה נעים לכיר. אני אמשיך לכם את הכפיות האלה, למקרה שתרצו לנסות לעשות את זה כאן. תודה רבה. יום מקסים. אחלה יום. היה מקסים, תודה. תודה. שיות, זה מדהים. הוא חיבל את הכפיות. הוא חיבל את הכפיות. אני לא יכול. וואו.